אבל אנחנו מדברים היום על חרדות, איכשהו נושא שהוא תמיד רלוונטי. אתם באולפן, מישהו מכם סבל אי פעם מחרדה? אני יודע שיש פה מלכת יופי שרצתה להיות פסיכיאטרית, אני לא אגיד מי, אבל מישהו מכם סבל פעם מחרדה? ברמת התקף חרדה? ברמת חרדה. נראה לי שחרדות זה משהו שיש לכל אחד. חרדות, אתה יודע, חששות מכל דבר, מאתגרים גדולים, ודאי שכן. אוקיי, אז אני אגיד לכם, אני סבלתי מחרדה גם, ואני שמח שאתם אמרתם את זה, כי היום בעיקר אנחנו מכירים מאוד את התחושה הזאת, את המועקה הזאת שיש לפעמים, אבל המון אנשים מתביישים בה, וחלק מהמטרה שלי היום פה זה קצת לדבר על זה שלא נתבייש. אז חרדה היא אכן מין תחושה כזאת לא נעימה הרבה פעמים, נכון? משהו כאילו לא בסדר, משהו רע עומד לקרות, מין תחושה כזאת, אפילו לפעמים מרגישים מקולקלים. אז למרות שאתם לפעמים מרגישים שזה משהו נורא נורא ייחודי, זה לא נכון. חרדה זה משהו שיש להמון המון אנשים. זה מדהים כמה החוויה הזאת יכולה להרגיש בודדה מאוד. באמת, אנשים בחרדה מרגישים כאילו אין להם כלום לפעמים, כאילו הם לבד בעולם, בעוד שזו חוויה כל כך אוניברסלית, כל כך נפוצה. אז בואו נבין אבל קצת בעצם למה יש לנו חרדה וממה, בעצם איך היא נראית, ממה היא נגרמת. ניכנס לזה קצת, בסדר? נתחיל בלהפריד אולי בין חרדה לבין פחד, בסדר? מהו פחד? פחד זה דבר טבעי וטוב, נכון? מימים ימימה, כשהיה מולנו, היינו ככה אנשים קדמונים והיה מולנו מגיע איזשהו אריה, טוב היה שנפחד, וטוב מי שפחד שנייה קודם, הוריש את הגנים האלה הלאה לבאים אחריו, ובזכות זה יש היום לפסיכיאטרים פרנסה, נכון? כי החרדה נשארה. אבל מה קורה היום כשעדיין כבר אין עריות, כן? שמסתובבים באזור, ועדיין החוויה יכולה להיות אותה חוויה של פחד. אפשר להסתכל על החרדה כאיזשהו קלקול למעשה של מנגנון הפחד, בין אם אל מול איום קטן שלא אמור לעורר כל כך הרבה חרדה, או לפעמים אפילו שאין בכלל איום, והחרדה נשארת איתנו. אבל מה שחשוב נורא להבין על זה, שמנגנון הפחד הוא טבעי, הוא מורש דורי דורות. המון אנשים מרגישים נורא דפוקים שיש להם חרדה. לא, זה דבר טבעי ובעצם טוב שיש לכם את זה. סיוון גם סיפרה לי שיש לה בחינה גדולה בקרוב, אז טוב שהיא קצת תפחד מפני זה, כי כמעט אצל כולנו גם המנגנון הזה מתקלקל לפעמים, אבל זה טוב סך הכל שיש אותו, כי כשאת קצת חרדה מפני הרצאה, את תתכונני אליה טוב יותר, מעבר לזה שכמובן זה עוזר לנו מאוד בהישרדות. אבל בואו נבין רגע מה קורה בגוף שלנו כשאנחנו במתח או בסטרס. הגוף שלנו והמוח שלנו מיומן בעצם בזיהוי סכנה כל הזמן. זה משהו שאנחנו מיומנים לו ועובדים עליו כל הזמן. ואולי יש חלק במערכת העצבים שלנו, אולי שמעתם עליה, מערכת עצבים אוטונומית, אנחנו לא שולטים בה, שהוא החלק שאחראי להפעיל אותנו כשיש סטרס. אולי שמעתם על זה, זה מנגנון שנקרא fight, מלחמה, או flight, מנוסה. יש פה אגב עוד חלק שנקרא freeze, לקפוא, תחשבו רגע על חיה שנלכדת באור, ככה של הפנסים של רכב מתקרב וקופאת, גם אנחנו לפעמים קופאים אל מול סכנה. אז כשאנחנו מבינים ככה מה קורה בגוף שלנו בעת מתח וסטרס, גם קל לנו יותר להבין את התסמינים שאנחנו חווים, נכון? אנחנו יכולים לראות עלייה בקצב הלב, עלייה בחום הגוף, עלייה בלחץ הדם. המדדים הפיזיולוגיים שלנו מתעוררים כשאנחנו במתח, סטרס וחרדה. אצל חלק מאיתנו, כשזה מגיע בצורה קיצונית, מנגנון הפחד מתקלקל, חלק מאיתנו זה יתבטא בהתקפי חרדה. ואז באמת הבעיה היא שאנחנו מפרשים את מה שקורה בגוף כאסון שקורה לנו. תחשבו רגע איך זה קורה. אני לדוגמה פתאום מרגיש דפיקות לב. זה בסך הכל משהו טבעי דפיקות לב, אבל זה מלחיץ אותי באותו רגע, ואז מתחיל מעגל כזה, שפתאום אני שם לב שדופק לי הלב, אני נושם יותר מהר, אני מתחיל להילחץ מזה שאני נושם מהר, ואז המעגל מתגבר, עולה לי לחץ הדם, עולה לי חום הגוף, עולה לי... כל הדברים האלה קורים, כל הדברים האלה הם בסך הכל טבעיים, אבל החוויה יכולה להיות מאוד לא נעימה. דרך ביטוי אחרת של חרדה היא פחות דרמטית וקצת יותר קשה לאיתור. זו מעין מועקה מתמשכת שיכולה ללוות אותנו הרבה זמן. אז איך בעצם נאתר את זה? אנחנו לרוב נראה
ככה אחד משלושה צברים של תסמינים. יכול להיות לנו מועקה, חרדה, שזה אז קל יותר, אבל גם יכול בכלל לא להיות משהו רגשי, לפחות בחוויה שלנו, אלא רק קשיים בשינה, או רק תסמינים גופניים שפתאום פורצים לנו, אוקיי? וכל זה גם לא קורה בחלל הריק, נכון? אנחנו אולי שכחנו, אולי הדחקנו, אבל ממש כרגע אנחנו יוצאים מאיזשהו משבר בריאותי קטנטן, נכון? קורונוש, כבר לא שכחנו כמעט, נכון? אבל זה משבר בריאותי שעורר רמות שיא של לחץ, סטרס וחרדה ונמשך המון זמן. למה בעצם המשבר הזה עורר לנו כל כך הרבה סטרס? למה? אז היה לנו כאן תבשיל מגעיל במיוחד, שכלל מצד אחד קלסטרופוביה ובדידות, ננעלנו בבתים, כל זה באווירה של חוסר ודאות, לא ידענו, אני לא ידעתי אם הילדים שלי מחר הולכים לבית ספר, לא לדבר על חול בקיץ, כן? מעבר לזה שהיינו פה, כן, בקנטון בשוויץ, אנחנו חיים באיזושהי מדינה די סוערת, לא לדבר על השבועות האחרונים, כן? אז ברור שזה עורר הרבה לחץ, וזה עוד לא הכל, כי תחשבו על עצמכם רגע במצבי משבר. תחשבו רגע באמת, מה אתם עושים במצבים כאלה? מה בני אדם עושים? הם מתקהלים, מלשון קהילה. הם מתחברים, מלשון חברה, נכון? אבל המשבר הזה לא הרשה את זה. הוא אמר, אסור להתחבר, אסור להתקהל, תשמרו מרחק, נכון? זה משהו שנוגד אותנו כבני אדם, ממש הוא קאונטר-אינטואיטיבי עבורנו. כל התבשיל הזה גם התבשל המון זמן על אש מאוד כזאת גבוהה, ולא פלא כמעט שזה נגמר בפיצוץ, שהיה לנו כאן חוויה מאוד חזקה של אובדן שליטה, נכון? שחשבנו, כבר לא ידענו באמת לאן זה הולך, וזו חוויה שמאוד מאוד מעוררת חרדה. אז אני חושב שאפשר להבין למה אנחנו חרדים, נכון? אז מה אפשר לעשות? ואולי נתחיל במה לא לעשות. אוקיי? אז דבר שהרבה אנשים מנסים לעשות כשיש להם חרדה, הם מאוד מאוד מנסים, אמרתי שאפשר לעשות הרבה, אבל מה לא לעשות? מה לא לעשות? המון אנשים מנסים לבטל את החרדה, אומרים, למה אני חושב ככה? אני לא אמור לחשוב ככה, אני צריך לא לחשוב את זה וכו'. זה לא עוזר. כשאנחנו לא חושבים על פיל בחדר, נחשוב על פיל בחדר. אז לא לנסות לבטל חרדה. אחד האתגרים הוא ללמוד קצת לחיות עם חרדה, לא להתרגש ממנה, להתמודד איתה. השפה יודעת להגיד שאנחנו מתמודדים עם חרדה, לא מוחקים אותה. אז אז מה כן אנחנו יכולים לעשות? קודם כל אנחנו יכולים ללמוד על זה. זה שאנחנו היום כאן, יושבים, עומדים, ולומדים קצת על חרדה, זה דבר שהוא סופר משמעותי להרבה אנשים שסובלים מזה, וכמו שאמרתי, מרגישים שזו חוויה מאוד מאוד ייחודית. ואני קצת אלרגי שלפעמים אנשים באים למיון בחוויה של חרדה, אפילו למיון שלנו ביחילוב, ואומרים להם, אין לך כלום, זה רק חרדה. אז לא, אני משתדל גם ללמד את הרופאים, אבל גם את המטופלים. זה לא שאין לכם כלום, יש משהו. מה שאנשים חווים כשהם חרדים מאוד מאוד אמיתי, ונורא חשוב לדעת את זה. העלייה בקצב הלב היא אמיתית, העלייה בלחץ הדם היא אמיתית. כל הדברים האלה אמיתיים, אבל מה שחשוב לדעת, שזה לא מסוכן, וזה עובר. גם החששות המרכזיים שיש בהתקפי חרדה, אנשים מפחדים להשתגע או לאבד שליטה. זה לא קורה, ולא מתים מזה, ולא משתגעים מזה. החשש להשתגע הוא חשש מאוד נוירוטי במהותו, הוא לא חשש פסיכוטי. אז רוב האנשים שמפחדים להשתגע, אני די שמח. כי זה אומר שהם לא באמת השתגעו. כן, סיוון, את תראי בקריירה שלך, שכשמישהו רוצה להשתגע, הוא לא מטריע על זה מראש. העצה השנייה שלי היא לזוז והרבה. לצערי, כשאני רץ, אני רק רוצה למות, אני מודה, אני שונא לרוץ, אני שונא ספורט, אבל המחקרים מראים אחרת. כשאנשים זזים, כשאנשים עושים ספורט, עושים מה שנקרא מודיפיקציות התנהגותיות, זה מאוד מאוד מסייע להתמודדות עם חרדה. אז תזוזו, תשתדלו, אני יודע, מישהו לא אני. בכלל חשוב להסיח את הדעת. אל תהיו לכם בתוך הבית, נעולים ובתוך החרדה. החרדה המון פעמים מעוררת הימנעויות רבות. אז להימנע זה שורש כל רע. צאו מהבית, תהיו מוסכים, תמשיכו לפעול. זה גם סופר משמעותי אגב בחברות ובארגונים עסקיים, כשהעובדים הם חרדים. לתת שהמנהלים ישימו לב, יעזרו לעובדים, זה ישפר את התפקוד שלהם. ככל שהם יהיו גם מוסכים יותר, הם גם ירגישו יותר טוב.
שינה. שינה זה אחד הדברים שהכי מפריעים לאנשים חרדים. הם מתקשים לרוב להירדם. אגב, גם דיכאוניים סובלים מהפרעות בשינה. לרוב הם יתעוררו מאוד מוקדם בבוקר. יש קצת שינויים. אבל הכל יכול להיות. זאת אומרת, יכולים להיות שני הדברים גם בחרדה וגם בדיכאון. אז מה עושים? קודם כל לא מפריעים לשינה. אתם בעצם לא יודעים את זה, אבל המון פעמים אנשים מפריעים לעצמם לישון כי הם עייפים במשך היום, אז הם שותים המון קפה או משקאות אנרגיה, הם שותים קפה בשעות הערב, הם מעשנים סיגריות, והדבר הנוסף זה המסכים. אני מצטער, גם אני מכור לאייפון, לטלפון הסלולרי. והמזכירה שלי שאמרה לי, הלך לי הטלפון, אמרתי לה, שוב הלכתי איתו לשירותים, שלא תכעס עליי שאני מספר את זה. אבל נכון, אנחנו מכורים לזה, ומסכים מרצדים, בוודאי לפני השינה, זה דבר שהוא מאוד מאוד לא טוב עבורנו, שלא לדבר על כמות האינפורמציה שאנחנו מקבלים, שלא נותנת למוח שלנו מנוחה. הדבר הנוסף הוא ללכת לטיפול, אם צריך. זה דבר נהדר, טיפול פסיכולוגי, כל סוג שלא יהיה מה שעוזר לבן אדם, זה מה שאנחנו רוצים. וגם לא לחשוש מתרופות, אם צריך. היום אני חושב, אחד מהדברים החשובים שקרו אולי בשנה האחרונה, זה שאנשים ראו כמה שבריאות הנפש היא דבר חשוב. אנשים קצת יותר נותנים לגיטימציה לזה, גם לחברים וגם לבני משפחה שצריכים טיפול, וגם אם הם צריכים תרופות, זה בסדר גמור, תעזרו, אל תחששו. אבל אולי הדבר באמת הכי חשוב מבחינתי, זה אנשים לא יפחדו מהפחד. אל תפחדו מהפחד ואל תישארו איתו לבד. זה דבר שכל כך הרבה אנשים נשארים לבד עם החרדה שלהם, עם הסטרס, וזה חבל, כי אפשר וצריך להיעזר. גיוס מערכת תמך, זה לפעמים מה שעושה את ההבדל, התמיכה של החברים, אפילו לספר לבן זוג, לחבר, לבת זוג. התמיכה הזו היא נורא חשובה, וגם אנחנו כאן, שאנחנו בני אדם, הפסיכיאטרים, העובדים הסוציאליים, הפסיכולוגים, אנחנו כאן כדי לעזור, לא כדי להזיק. אני הייתי בסוף השבוע בכנס של איגוד הפסיכיאטריה, שסוף סוף התקיים לייב, ממש נפגשנו, והופיע ארקדי דוכין, אמן מדהים. ושמעתי את אחד השירים שלו, ואני רוצה לסיים עם השיר חדר משלי. אני לא אשיר אותו, כי אני לא רוצה לעורר חרדה, אלא להפך, אבל שימו לב למילים המדהימות של השיר הזה. תתגבר, סליחה, אני מקריא ממסך, כך אומר לי הכל, להיפגע וליפול, כל אחד יכול. לכולנו מותר להיות חלשים, נכון? רק לא לאטום אוזניים, לא לעצום עיניים, לא לעזוב ידיים, גם בימים קשים. אפילו בימים קשים. תעזרו. וואו, היה מושלם. איזה כיף. ממש. יש לי מלא שאלות, אבל נגמר לנו הזמן. זה גם קצת מצחיק שהרגעתי דוכין הוא אמר. אבל אני כבר סוגר איתך בשידור, אנחנו קובעים עוד שיעור פרטי אחד בנושא אחר. פרטי או פרטי פה? פרטי פה. עכשיו, אחרי למדנו איך להתמודד עם חרדה, קבלו את החרדה החדשה. במטבח יש פצצה מתקתקת. כן, יש מזון שעשוי לפורר את העצמות של הילדים שלנו ושלנו.